אוקיי, אז בואו נדמיין רגע שדה תירס. שם שדה פשוט אי שם במרכז הארץ. היום הוא שווה אולי כמה אלפי שקלים לדונם. אבל בעוד 15 שנה, אותו שדה בדיוק יכול להיות שווה עשרות מיליונים. איך לעזאזל קורה הקסם הזה? היום אנחנו נפרק לגורמים את המסע המדהים של הקרקע בישראל, מהאדמה החקלאית ועד לגורד השחקים. זה סיפור על בירוקרטיה, על סיכון, וכן, גם על הזדמנות ענקית. אז זאת השאלה הגדולה, נכון? איך לוקחים פיסת אדמה שאסור אפילו להקים עליה מחסן קטן, והופכים אותה לנכס שקבלנים פשוט ילחמו עליו? זה לא קסם? ממש לא. זה תהליך מוגדר שנקרא הפשרת קרקעות. אנחנו הולכים לעבור על כל שלב ושלב בתהליך הזה, ולגלות מתי בדיוק, באיזו נקודה, הכסף הגדול באמת נכנס לתמונה. המונח שחייבים להכיר כאן הוא הפשרת קרקעות. אפשר לחשוב על זה כמו שינוי ה-DNA של האדמה. חתימה בירוקרטית אחת, ובום. היא הופכת מחקלאית, כלומר רדומה, לאדמה לבנייה, ערה ומוכנה לפעולה. זה הרגע שבו הפוטנציאל התיאורטי מתחיל להפוך למשהו הרבה יותר מוחשי, לכסף. אבל רגע, למה שהמדינה בכלל תתעסק בזה? למה לשנות ייעוד של אדמות? התשובה, כמו תמיד בישראל, היא ביקוש והיצע. פשוט תסתכלו על מפת מרכז הארץ, כמעט ולא נשארו שטחים פנויים לבנייה. המחסור המטורף הזה הוא כמו מנוע טורבו, שמכריח את המדינה להפוך כל פיסת אדמה ירוקה פוטנציאלית לשכונת מגורים חדשה. אין ברירה אחרת. אוקיי, אז בואו נתחיל את המסע שלנו ממש בנקודת האפס. נצלול לשלב הראשון, השלב שבו הקרקע היא עדיין רק אדמה ירוקה, תמימה, שלא יודעת מה מחכה לה. כל המסע הזה מחולק ל4 תחנות מרכזיות, וחשוב לשים לב למשהו קריטי. בכל תחנה כזאת, הערך של הקרקע עולה והסיכון יורד. בואו נתחיל בתחנה הראשונה, שהיא גם המסוכנת ביותר. טוב, אנחנו מתחילים לפרק את התהליך ל4 השלבים שלו, וכדאי לשים לב איך בכל שלב, 3 המדדים האלה, סטטוס, מחיר וסיכון, רוקדים ביניהם מין טנגו מורכב כזה. אז קדימה, בואו נתחיל. הכל מתחיל כאן, בשלב הראשון, קרקע חקלאית. מבחינה חוקית, היא טובה לדבר אחד בלבד, גידולים. כל חלום על וילה או על בניין נתקל בשלט ענק של אסור לבנות. היא יפה, היא פסטורלית, אבל מבחינת ערך נדל"ני, היא ישנה שנת ישרים. ובדיוק בנקודה הזאת נכנסים לתמונה המשקיעים הכי אמיצים. תראו את הנתונים, המחיר ברצפה, אבל הסיכון בשמיים. זה אימור טהור. קונים פיסת אדמה בתקווה שאולי בעוד 15 או 20 שנה מישהו אי שם למעלה יחליט שהיא ראויה לבנייה. זה ממש לא לבעלי לב חלש. והנה הגענו לשלב 2, והדברים מתחילים להתחמם. פה אי שם במסדרונות של ועדות התכנון, מישהו מסמן את השטח הזה בעיפרון על מפה. הוא נכנס לתוכנית מתאר כללית. חשוב להדגיש, עדיין אסור לבנות כלום. אבל נורה קטנה נדלקה. המילה פוטנציאל בדיוק נולדה. והשינוי הזה, גם אם הוא רק על הנייר, משפיע מיד. הסטטוס הרשמי משתנה לבעלת פוטנציאל. ומה קורה למחיר? הוא מתחיל לטפס. לא איזו קפיצה מטורפת, אבל בהחלט עלייה. משקיעים עם גישה למידע מתחילים לרחרח מסביב. אבל, וזה אבל גדול, הסיכון עדיין עצום. הדרך לאישור סופי עוד ארוכה ומלאת מאמורות. הגענו לרגע האמת. שלב 3, אישור תאווה, תוכנית בניין עיר. זאת החותמת הסופית. זה הרגע שבו המדינה אומרת באופן חד משמעי, השטח הזה מיועד לבנייה. התוכנית הזאת קובעת הכל. כמה יחידות דיור, כמה קומות, איפה בדיוק יעבור הכביש, הייעוד החקלאי, מת רשמית. וברגע שהתב"ע מאושרת, כללי המשחק משתנים לגמרי. תראו את זה, הסיכון צונח לרצפה, רוב המכשולים הבירוקרטיים כבר מאחורינו. ומה קורה למחיר? הוא פשוט מתפוצץ כלפי מעלה. קרקע שנקנתה ב100,000 שקל לדונם יכולה פתאום להיות שווה 2 מיליון שקל. זאת הקפיצה הגדולה. וההשוואה הזאת מראה הכל. תראו את ההבדל בין העמודה הנמוכה של שלב 1 למגדל של שלב 3. זה לא גידול הדרגתי, זאת פשוט התפוצצות של ערך. כאן בדיוק נמצא הרווח העצום של המשקיעים הסבלניים. טוב, הגענו לשלב הרביעי והאחרון, שלב הניקיונות. אחרי שהתב"ע אושרה, נשארו רק הפרוצדורות הסופיות. צריך להוציא היתר בנייה ספציפי, לשלם מיסים כמו היטל השבחה, ובדרך כלל זה גם השלב שבו בעלי הקרקע המקוריים מוכרים אותה לקבלן גדול שירים את כל הפרויקט. ובשלב הסופי הזה, הקרקע נמצאת בשיא כוחה. היא מוכנה לבנייה, היא שווה את מחיר השוק המלא שלה.
והסיכון הוא מינימלי, הוא כבר קשור לאתגרי הבנייה עצמה, לא עוד לאישורים. המסע מהשדה למגדל הסתיים. אוקיי, אז עברנו על כל 4 השלבים. עכשיו בואו ניקח צעד אחד אחורה וננסה להבין מה המשמעות של כל זה עבור משקיע. בסופו של דבר, הכל מסתכם במשוואה אחת פשוטה, סיכון מול תגמול. והנה לב העניין. מצד אחד של המאזניים יש זמן, המון זמן, 10, 15, לפעמים גם 20 שנה של המתנה, של חוסר ודאות. זה דורש סבלנות של ברזל. אבל בצד השני, התגמול, רווחים שיכולים להגיע לפי 20, 30 ואפילו יותר מההשקעה המקורית. זה לא ספרינט, זה אולטרה מרתון. וציר הזמן הזה מראה את האסטרטגיה במלואה. קונים בזול, ממש בזול, בשלב אחד, ואז פשוט מחכים. מחכים שהבירוקרטיה תעשה את שלה, שהוועדות יתכנסו, שהתוכניות יאושרו, ואז, אחרי 10 או 15 שנה, מוכרים ברווח עצום לקבלן בשלב 3 או 4. אז אחרי כל הניתוח הזה, מה השורה התחתונה? אם יש כלל זהב אחד שפשוט חייבים לקחת מכל הסיפור הזה, זה הכלל הבא. זאת אולי העצה הכי חשובה שאפשר לתת. המסע הזה רצוף מוקשים, קרקעות עם בעיות רישום, תוכניות שנתקעות נוכלים, לנסות לנווט את זה לבד זה פשוט מתכון לאסון. חובה, אבל חובה, לעבוד עם עורכי דין ואנשי מקצוע שחיים ונושמים את התחום הזה כל יום. הם יודעים להבדיל בין חלום למציאות, והם יכולים להציל מטעויות של מיליונים. וככה, שדה חקלאי הופך למגדל יוקרה. ראינו את המסע, ראינו את הסיכונים, וראינו את הפוטנציאל העצום. התהליך הזה, שמונע מהצורך הבלתי פוסק של ישראל בדיור, קורה ממש עכשיו, ברגע זה, בכל רחבי הארץ. וזה משאיר אותנו עם שאלה אחת מסקרנת. איפה נמצאת הקרקע החקלאית הבאה שעומדת להפוך לזהב? נשתמע בפעם הבאה.